ברוכים הבאים לעוד סרטון חברים, מה קורה? וכן, בסרטון הזה אני רק רוצה להודיע לכם עוד פעם על הבראול סטארס. אז כן, כמו שאתם מבינים, אני לא יודע אם חלקכם יודעים את זה וחלק לא, אבל זה בעצם עוד הודעה שהבראול סטארס יוצא כנראה רק באוגוסט, שעכשיו יולי, אז זה החודש הבא, בשמיני, כן, עכשיו החודש השביעי של השנה, וזה יצא בחודש השמיני מכיוון שיש איזה עדכון, אז הם דחו את זה עוד, אבל ל-APK, כמו שאתם רואים, ל-APK, APKU זה אמור לצאת השבוע הזה, מכיוון אם היום יום רביעי, אז זה אמור לצאת בסביבות עד יום שבת הבא. אני באמת ממש מקווה שזה יצא, וזה כנראה יצא באמת ל-APK, אבל זה בטוח יוצא עוד חודש, אז זה לא יוצא בשני ולא ברביעי. הם דחו ודחו ואז דחו לעוד חודש, כי הם עשו עדכון והוציאו גם קלף חדש, אפיק חדש, וכן, מי שלא יודע. אז כן חברים, זה היה הודעה, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.